בצפון יש אפשרות להגיע לסוף חד. אנחנו לכן עכשיו תוקפים, רודפים. התקיפות שלנו ילכו ויתגברו. שמתם לב מה חסר בכל האדמומים הללו? חסרה מילה אחת, ניצחון. פרופסור אסא כשר וחבריו שכתבו את מסמך הקוד האתי של צה"ל לא הכניסו אליו בכוונת מכוון את ערך הניצחון. הם כתבו אותו מתוך רוח תבוסתנות, ובניגוד לכך שצה"ל הוא הצבא של מדינת ישראל, שהיא מדינת הלאום של העם היהודי. ערך הניצחון צריך להיות הליבה של צה"ל. תפקיד הצבא הוא לנצח, להכריע. אנחנו לא יכולים להסתפק במכות משמעותיות או לזרוע חולשה או בעלה. אנחנו נמצאים בשלב במלחמה נגד זרועות הטרור, בו אנחנו צריכים לחתור להכרעה וניצחון על החמאס והחיזבאללה. אם הרמטכ"ל לא מדבר על ניצחון ולא מוריד פקודה לנצח, איך ננצח? לכן אני פונה לרמטכ"ל ואומר לו באופן ברור, שנה את הקוד האתי, הכנס את ערך הניצחון כעיקרון מרכזי, תן פקודה לנצח. אם אינך מסוגל, פנה את מקומך למי שמסוגל לכך.